מעניין אותי ככה לשאול אותך על בנגרס שהוצאת לעיתים, על התהליך. השיר האחרון שהוצאתי על שמי שהיה להיט, זה מגבת באוויר. בוכתונה של ערבים, מגבת באוויר. ספר קצת איך זה קרה, איפה הכרתם את נורוז, איך חשבתם על זה. תשמע, זה שיר שקרה מאוד מהר. יש שירים שלוקחים חודש, יש שירים שלוקחים 12 שנים. זה היה פרי סטייל, כל ההקלטות נעשו בשעתיים. שיר נכתב והוקלט ב3 שעות. מטורף. נורוז בוא בכלל להקליט שיר אחר, ואז שמנו ביטים כזה אחרי הסשן, ישבנו בחדר שלי, שמנו ביטים. בביט הזה כנראה תפסנו את האוזן, שמענו, התחלנו לעשות פרי סטייל, יש לי אפילו בטיקטוק סרטון כזה שממש את כל הפרי סטייל בחצי שעה כל השיר כאילו. כן, ככה, מגבת באוויר, שעתיים מרוקדת לידי. לא כאילו, תנסה לעשות זה איכשהו, אני סתם בראש שלי מגבת באוויר, שעתיים מרוקדת לידי. אומר שזה שיר שכאילו, אתה יודע, לא היה לו ציפיות, זה היה בתקציב של גרוש וחצי. לא היה תקציב, אחי, לא היה עומר תקציב, אלוני זה הגאון, התקופה אחי, היינו בקורונה, בדיוק, וחברים, זה היה עושה את זה עם תקופה של הפלאפון, קליפ עם הפלאפון.